מה הקשר בין מנהרת התעלה שבין פריז ללונדון לעיר דוד? עיר דוד הוא אחד האתרים הארכיאולוגיים הנחפרים ביותר בעולם, וכנראה שלא במקרה בעיר דוד גם התגלתה אחת מפלאי העולם הקדום, נקבת השילוח. הנקבה שזכתה לכינוי המפעל המרשים ביותר מבין מפעלי המים הקדומים בארץ, נחצבה לפני כ-2,700 שנה בתקופת המלך חזקיהו, במטרה להגן על המים של ירושלים מפני הצבא האשורי שאיים לכבוש את העיר. אורכה של הנקבה 533 מטרים, והיא מובילה את המים ממעיין הגיחון שנמצא מחוץ לתוואי החומות של העיר, אל בריכת השילוח שנמצאת בתוך תחומי ירושלים הקדומה. על מנת לזרז את תהליך חציבת הנקבה, פעלו במקביל שתי קבוצות חוצבים אשר התקדמו זו לעבר זו משני קצותיה. רגע המפגש המרגש מתואר בכתובת השילוח שהתגלתה בתוך הנקבה. וביום הנקבה היכו החוצבים איש לקראת ראו גרזן על גרזן, והלכו המים מן המוצא אל הבריכה ב-200,000 אמה. כיצד הצליחו לפני אלפי שנים החוצבים החרוצים לפגוש זה את זה בעומק האדמה ללא אמצעים טכנולוגיים? את השאלה הזו מיטב חוקרים עדיין לא הצליחו לפתור. אולם את השיטה הקדומה של חציבת תעלה תת-קרקעית משני קצותיה חיכו רק לפני מספר עשורים הקוראים שחצבו את מנהרת התעלה בין פריז ללונדון. לא פחות מ-15,000 פועלים נדרשו למשימה שהושלמה בתוך 7 שנים, וגם הם, בדומה לחוצבי נקבת השילוח, הצליחו להיפגש זה עם זה בבטן האדמה. זה הקשר בין מנהרת התעלה שבין פריז ללונדון לבין עיר דוד.